הייתי בקבר של חכם עובדיה, בבית קברות שמה, בא אליי הקברן, הוא אומר לי, תשמע, אתה יודע אתמול מה היה פה בקבר של הרב עובדיה? אמרתי לו, מה היה? הוא אומר לי איזה אחד, בא אליו עם 10 תלמידי חכמים, אל תשאל, התחיל לבכות על הקבר, תסלח לי, דיברתי בך, תמחה לי. הוא אומר, דיבר בחכם עובדיה, אחרי המיטה שלו, ורק צרות התחיל לבוא עליו, צרות, בעיות, זלזל בו, למה קל לזלזל? אז הוא זלזל, איזה צרות, התחיל לבדוק את המזוזות, התחיל לבדוק את הציציות, התחיל לבדוק כלום, עד שהלך לרבי קניאבסקי, אמר לו, למה צרות? אמרת, אולי דיברת באיזה חכם? אז ידע שעד נתפס על זה הצרה שלו, והלך לחכם עובדיה, כתוב מי שמבזה תלמיד חכם, והוא נפטר כבר, צריך לבקש ממנו מחילה, זה עם 10, זה בבושה. הרגשת עצמך גאווה, תראה, תשפילו אותך עם הזרקן שלך, תפתו אותך עד למטה, שתפקה שם בקבר, וכולי ואולי, אין רפואה למכתו, מי שמדבר על תלמידי חכמים הוא מבזה אותם.